כן, טבלה מעניינת וחשובה בימים אלה שלצערנו משפילים לומדי תורה, פוגעים בהם, מתקציבים. בכל זאת, מה שאנחנו רואים פה זה מדרש מעניין, בראשית רבה, מדרש רבה, למילים בראשית ברא אלוקים. ואומרים חז"ל במדרש בשביל התורה שנקראת ראשית, שנאמר עליה ראשית דרכו, כלומר בראשית בשביל התורה שנקראת ראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, שנאמר עליהם ראשית תבואתה. ובזכות משה רבנו שנאמר עליו היה ראשית לו, כלומר ראשית בראשית, זה מתייחס למטרות הבריאה שהם היו ראשית. והמעניין ביותר היא כמובן הטבלה שמוכיחה את זה עם פגישות משמעותיות מינימלי, כפי שנראה עכשיו. אם כן, מה אנחנו רואים פה בטבלה? רואים פה פגישות טובות של יסוד עולם, מה יסוד עולם, וממש ישראל מופיע פה, והתורה, כמובן שבת, כידוע שהיא הברית, כפי שמופיע פה ברית, אם לא ברית רחוקות שמיים ואז הוקם, לא שמתי. יסוד העולם זה הברית, התורה, הקדושה, וכפי שחזר כבר אומרים, כמובן שזה האמת, שהיא גם בסיס התורה, שאותיות סופיות של המילים בראשית ברא אלוקים, זה אותיות אמת, אבל לפעמים אתה אומר האמת, והשלום שמופיע פה, כמובן שהתורה נקראת שלום, מגלשים בביאה שלום, ואני שגם פה מופיעה שירה להשם, כמובן השירה על ים סוף, שגם זה כתוב, שזה אחד המטרות, השירה, וכשמסתכלים על הטבלה הזאת, כלומר, פגישות הטובות, והבסיס, שמור את עול מצוותיו, כדי, כפי שהתורה אומרת, שמור את כל מצוותיו, ואז ייטב לך ובניך אחריך, כלומר, טוב, שלום, ברכה, הכל תלוי בקיום התורה, וזו הטבלה המעניינת שמלמדת על כך.